קראנו היום. ראה קראתי בשם, בישראל, בן אורי, בן חורי, בן יהודה. ומלא יותר רוח אלוהים, לחשוב מחשבות, לעשות בזהב וכסף ונחושת. לעשות בכל מלאכת מחשבת. מרגיש את המחשבה, יותר מדי. ודאי, כל מעשה מחשבת החלדה. וכי צורף שעושה צמיד, עושה איזה דבר. הוא לא חושב קודם איך יעשה, ודאי שהוא חושב על זה. מה כל כך התורה חוזרת על זה? לחשוב מחשבות, מלא יותר רוח אלוהים. לעשות בכל מלאכה, לחשוב מחשבות, לעשות בזהב וכסף. מה זה המחשבות? מה המחשבות האלה? ודאי שהוא יעשה, יהיה כפי הלכה, כפי מה שצריך לעשות. העניין הוא כך. בטרם שנפרש את הפסוק, נגיד איזה סיפור אחד, מעשה אחד. הגאון בחיים וולוז'ין. על פי צוואת רבו, הגאון בינה ומבינה, ייסד ישיבת וולוז'ין. יצאו משם גאוני עולם. כמה גדולים, מחברי ספרים, שעד עכשיו אנחנו נהנים מתורתם. יצאו מישיבה הזאת, שכמה ישיבת וולוז'ין. מי עשה אותה, מי ייסד אותה, ובי חיים וולוז'ין, תלמידו של הגאון בווילנה. והוא היה איש נמרץ. לא רק גדול בתורה, לא רק גדול בחוכמה. היה איש נמוסים. איש, כל מי שראה אותו, הפנים שלו, פנים של מלאך. היו פעלים מאוד ממנו, היה לו השראה מיוחדת. והוא רצה שהישיבה הזאת תוכל להתקיים, לא רק חד פעמי, בנת ישיבה בידי, אלא שיהיה להם זכות קיום, שיהיה להם פרנסה, שיהיה להם... אלה שלומדים כולם, צריך להביא להם, זה כמו מסגרת פנימייה. כמו פנימייה, צריך להכיר, לאכול, לשתות, כל מצרכים, כל המצרכים שאדם יעשה אותם וחי בהם. הוא הלך חיטט רגליו, הוא היה חסכן בצבעו, לא היה נוגע בכסף של הישיבה. היה רואה, כסף של הישיבה זה כסף קודש. רוצה לנסוע אצל איזה עשיר אחד להשפיע עליו, הוא הולך ברגליו. לא הולך על שמונה הישיבה, בשום אופן. או משלם בכיסו. לא היה נהנה בכיסא של הישיבה. הוא היה הולך מכל למקום חיטט רגליו להשפיע על עשירים שיתרמו לטובת הישיבה, הפנימייה של הישיבה, והם מסביר להם בטוב טעם ודעת. על יד וולוז'ין היה כפר אחד. יהודי כפרי שם היה גר, היה חקלאי. עובד שם, עובד אדמה, יש לו תבואה, יש לו פירות, יש לו כל מיני דברים. הלך אצלו לדבר איתו. לא היה חכם גדול איש, זה כפרי. אבל היה מוכר רבנן. כשבא אליו, הוא ראה את הרב בכבודו ובעצמו, התחיל להסביר לו, דע לך, אתה נכון, הפרנסה שלך, לא כל כך אתה עשיר, אבל במקום שאתה אוכל, אתה מוציא מהפה שלך, נותן לפיו שתמיד חכם. קודם עסק בתורה, זה שכר שלך אצל הקדוש ברוך הוא. במקום להתענג, לאכול בשר ודגים, אתה מצטמצם, הכסף שאתה מקדיש אותו לשיבת וולוז'ין. ובאים אתם את החכמים ואוכלים את זה, ולמדים, ולמדים תורה. איזה זכות שיש לך. זכותך גדולה מאוד. כמו שאתה בעצמך תמיד חכם עתיק בתורה. טוב, הוא שומע את הדברים האלה, קבל אותם, קביע אותם. כן, אדוני הרב, תראה, במשך השנה, אני מרוויח בערך 100,000 דולר בכל החקלאות שיש לי. 50 נותן לך, 50 בשבילי. בשביל שיהיה לי פרנסה בצמצום. תברך בעליון. טוב, נתנו את 50,000. כתב את זה, היה מסודר, היה רב מסודר. איזה פנקס, היה כותב ורושם, פלוני, גר במקום פלוני. וזה תרם כך וכך. והבטיח שייתן את זה בדי שנה בשנה. לא יודע לך, כל שנה היה הולך אליו. מקבל אותו באיזה כבוד, כבוד מלאכים. ושאלנו את ה-50,000, מברך אותו, הרב מברך אותו, הוא יוצא. כך היה בדי שנה בשנה. הרב, זקין, הגיע לגיל זקנה. הזקנה עושה את שלה. לא יכול ללכת. פעם עם חיטט רגליו, הוא הולך ממקום למקום. לא נשאר לו כוח. אסף את הוועד של הישיבה, אחי ועמי,
אני אוהב אתכם. אתם יודעים, כוחותיים מגוונים עכשיו. אין לי כוח כל הלכת להוציא ולהביא, להשפיע על העשירים, להביא להם, להביא מה שיתרמו. עשו לכם איזה אדם שילך, איזה איש מכובד, שילך ויתרום, יאסוף את כל התרומות האלה. יש לי פנקס, שם כתוב הכתובת של כל אחד ואחד. כמה הוא תורם מדי שנה בשנה. בסדר. ודעו, שהוא באמת, הוא היה רוצה, אבל לא יכול. כדי שיש לעצמו רק נאמר שיעורים. מהיום בעלה אני אומר שיעורים. ועוד יש בכוחותיי, קדוש ברוך הוא יעזור לי, אני אומר שיעורים. אבל ללכת על נדיבי, לדפוק עצמה, פתחי נדיבים, אין לי כוח. טוב, אנחנו מצאו להם את זה אחד, שמן מעט. אומרים, קרץ וזכן חסר הבנן. יש לו זכן טוב, יפה. בפנים שלו ככה, חיי וכעל גוטו גוטים. ככה אדמוני כזה. צורה יפה. משיח. טוב. נכון, אנחנו להם את זה. ואמרו, יש לנו מזכורת, שילך לסוף מכל הכסף. לקח את הכס של הרב תחת שהיו, יושב בעגלה פרקדן, על הכיפו, ועגנון ישמע, חשבון ישיבה. קנו אגדה, קנו ולקח אותו. לחוף פה, לחוזר, לקח אותו. הוא מגיע שם, כל אחד ועד, נותן לו כפי מה שכתוב שם בפקס. בני הנסע אל הכפרי הזה. נסע אליו. זה כפרי, יודע ערב, תורח מסכן בא ברגניים שלו. זה עכשיו יש אגדה יפה. איזה אגדה, כולה אומרת כבוד. משוחה יפה. צבע יפה, שחור, כחול, וגלגלים ככה, סטרעים, סטרעים, הוא מסתכל על זה. טוב, ירד, האיש החוואג'ה הזה, ירד עם הפרקס, לא? זה הפרקס. אדוני, באתי לקבל את התרומה שלך לישיבת פלוג'ין. הוא אומר, תסלח לי מאוד, השנה אני לא הרווחתי, אין לי כוח. אני לא תורם השנה, לא יכול לתרום. תשאלי את זה ברטו, אתה לא יכול כל החמישים אלף, תתן לי חלק. בשנה אני לא יכול, לא יכול. כמה שמדבר איתו, לא יכול. אני אומר, לא יכול, לא יכול, לא יכול. מה יכול לעשות לו? לא יכול לקחת ממנו בכוח. אז הבא לך, מדוויח לוועד, כך וכך. כל אלה שאר עמדו במפתחות שלהם, זה פנוני רק לעבוד. כמה שהתחננתי לו, לא רוצה יותר כלום. בואו ספרו לו רבחים ורג'ין. מה עשה רבחים ורג'ין? לקחת הכל, לקחת עגדה, נסע לשם לביתו. כשבא לביתו של הכפרי, כפרי, התבייש מאוד. שהרב טרח, יודע שהרב זקן כבר. יוצא לקראתו בכבוד גדול, קבל אותו בכבוד. תגידי את האמת, למה לא תרמת שנה כמו כדרכך בקודש? אומר לך, אדוני הרב, אגיד לך את כל האמת. אתה השפעת עליי שאני אתרום, אמרת לי, כמו שנוצאים מהפה שלי, נוצאים זה פיו של תמיד חכם. עכשיו, אני רואה שיש עגלה, ברוך השם, את עשרה ישיבה. כנראה שאת עשרה. אני צריך לתת כסף, בשביל את זה הסוסים, בשביל לקנות סוסים, או בשביל לקנות צבע, העגלה שתהיה יפה, ככה מהודרת, או בשביל לקנות זפת, למשוח גני העגלה. אני לא יודע. לא מוכן אני אתרא בשביל דבר כזה. אני התענתי בשביל את המחכבים, לא בשביל שידעו את זה. הרב חייך. אמר, כן, ככה, אני לא בדעתי שכך כוונתך. בואו ואספר להגיד לך איזה פירוש על פרשת השבוע. אתה קורא בפרשת, אתה יהודי דתי. כתוב, לחשוב מחשבות, לעשות בזהב, בכסף ונחשב. מה זה צריך לחשוב? כל אדם שעושה מלאכה, הוא טוב מעשה, מחשבת החילה, כל חושב, אחר כך עושה. מה זה לחשוב מחשבות? במלא את רוח אלוהים, בחוכמה, בבינה ודעת, לחשוב מחשבות. מה יש מזה? כן, אדוני הרב, אני שמעתי את השאלה, לא מבין, לא יודע, לא יודע לענות. תשמע, שמעו אחי נפשכם. באים אצל בצלאל, כל אחד ואחד, וקופתו בידו. כל אחד מביא זהב, כסף, נחושת. זהב, תפוס זהב. באמת אנשים הרבה עם זהב. זה הרבה יש מה לעשות בזהב. ואם לא, קופה של זהב.
הכתוב הזה, על הקופסה, כותב, בית קודש הקודשים. אחר כך בא השני, כותב, היכל. בא השלישי, כותב לו, חוץ להיכל. למה זה? אני רוצה שהזהב שלי, פשוט חשב, יגיע כפי. תשימו אותו בתוך קודשי הקודשים. שיהיה ארון הברית, שבתוכו עשרת דיברות, לוחות הברית של הקדוש ברוך הוא. שיהיה שם בתוך קודשי הקודשים. למה החבר שלי שתה את הקודש הקודשים? למה אותי באחד? למה באחד? בשביל מה באחד? מה, אני יותר גרוע ממנו? מה, הוא אשכנזי, אני ספרדי? אתה עושה אפליות? מה אתה עושה? בשביל מה? אז מסעיר, צריך באמת לנמק את זה. באמת צריך חלק בפנים, בית קודשי הקודשים. יש ארון הברית, עליו יש פרוכת מצופה זהב, קרובים זהב טהור, קרובים. כל אלה בית קודשי הקודשים. ודאי שמענתם יותר גדולה. בחוץ יש מזבח זהב, מוגדר כתורת. יש שולחן שהוא מצפה זהב, שאתם מתנהלים בפנים. אבל זה לא כמו בית קודשי הקודשים, אין מה לדבר. זה מעטו יותר גדולה, זה מעטו יותר קטנה. למה עושה הפניות? שום אדם בעולם או המלאך שיודע מה חשבו של בני אדם. רק קדוש ברוך הוא. כמו שאמר שלמה המלך, כי אתה לבדך יודע מה חשבו של בני אדם. אפילו מלאכים לא יודעים מה חשבו. אין להם, לא יודעים מה זה מה חשבו של בני אדם. אבל קדוש ברוך הוא חנן, במקרה יוצאת מהכלל, הוראת שעה לבצלאל, שידע מחשבות, לקרוא מחשבות של בני אדם. יש אדם שמביא את התרומה בשביל לשם שמיים. זיקה אותי הקדוש ברוך הוא, ואני נותרם שיהיה בית המקדש. ויקחו לי תרומה. לא ויתנו לי תרומה, יקחו. כמו שהוא לוקח, לא נותן. הוא מביא את התרומה, מתכוון לשם שמיים, 100%. מסתכל על המסך שלו, בצלאל. 100% לשם שמיים. בית קודשי הקודשים. יש עשיר, מביא גם כתרומה, אז זה פני כולם. כולם אומרים, אני תורה לבית המקדש. כך בא, מפוך, לפני אנשים, כן? יש לו 30% לשם שמיים. 70% לשם פנטזיה, שיתדר, שיתגאה, שיתפאר. תרמתי, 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 תרמתי. כן? כותב, זה בחוץ, חוץ לאחד, לא בתוך האחד. בשיעור להפך, 70% זה שם שמיים, 30% לא זה שם שמיים, זה רובו ככולו, זה באחד, זה מותר שיהיה באחד. לא בית קודשי הקודשים, קודשים רק בשיעור 100% לשם שמיים. מי יכול לדעת מחשבו של בני אדם? מי יכול לקרוא מחשבו של בני אדם? ומלא אותו רוח אלוהים. לשום מחשבות, שאיתה לקרוא את המחשבות של בני אדם. זה חושב 100%, זה חושב 70%, זה חושב 30%. לפי מחשבתו של אחד, אני כותב, זה בית קודשי הקודשים, זה היכל, זה חוץ להיכל. כל אחד ואחד, לפי מחשבתו הטהורה. כמה שאתה יותר טהורה, זה ראוי לקצתו נתנה בדפנים. לא כולם שנים, לא כל העולם שנים. כך אני אומר לך, זה היה עושה בצלאל. אני לא קורא מחשבות, אבל אנחנו בטוחים בעזרת התורה, השתבח שמו, ענת העלויות, סיבת סיבות, הכסף שלך שאתה מתורם בתור לשם שמיים, כמו שאמרתי לך, ואתה עושה את זה כפי שאמרתי לך, שהכסף שלך יבוא לפיו שתמיד חכם, כל הכסף הזה יתגלגל, ענת העלויות יגלגל שהכסף הזה יקנו אך ורק מאכנים שתלמידי חכמים, שעוסקים בתורה יומם ולילה, והם יאכלו את זה. ולא יצא לא לסוסים ולא לחמורים. יש אנשים שנותנים בשביל פנטזיה, בשביל להתרברב, אלה יהיה הכסף שלהם שיאכל אותו הסוס. שיתרברב את סוס. אבל לך, חס ושלום, לא לך ככה. ואדוני הרב, שכנעת אותי, 100%. אני אתן לך את ה-50 אלף כמו שפתחתי, בשביל שהצלחתי את כבודו. שטרח ובא עוד פעם, נתן עוד 10,000. הנה, 60,000 שיהיו בשבילך, 40,000 בשבילי. נתן לו את זה, ועשה לו כבוד גדול. זהו, לשום מחשבות. לשום מחשבות,
מתאר כל דבר עשה, הכל בתוכנית, כולה מחושבת מראש, הכל המתה של תורה. לא מבין איפה אפליות חס ושלום. זה ספרדי, וזה אשכנזי, וזה תימני, וזה עיראקי. לא אכפת למה הדברים האלה. העיקר המחשבה הטהורה, היא כמו שם לשם שמיים, 100%. אני נותן זה, זה קשי הקודשים. אשרי חלקו, אנשים הוא תורם, שנותן באמת לשם שמיים. לא כוונתו בשביל להתפאר, או להתגאות, לעשות מזה קרניים. הנה כוונתו רק לשם, לשם שהקודש מלכו, שצבור אותנו. הוא שם אבי כחוני, לשמי, לשם שמיים. והוא עושה את זה, הוא קיים את זה. בשלום מה שחלקו. קדוש ברוך הוא נותן לו, פירותיהם בעולם הזה, הכלא קיימת לעולם הבא. ברוך אתה תהיה צדקה לפני השם אלוהיך. אשרי חלקו שמי שתורם, מחזיק ידי עניים, מחזיק ידי מוסדות התורה, זה הכוללים של התורה, של אלה האברכים שמחציתים עצמם על דברי תורה, לומדים יומם ולילה. אשרי חלקם, שמי שתומך בהם. כל מי שתומך בהם,